עכשיו אני... אתה מכיר אז זוכה קינג בוכה? לא. אתה צריך למצוא את הנסיך. אתה שם כסף על הנסיך. אוקיי. איפה הנסיך? זה קל, אבל עושים את זה עם 3 קלפים, נכון? כן. 2 קלפים אתה מפסיד את הכסף, קלף אחד אתה מרוויח. כמובן שאם זה מאחור האדום, צריך שגם אלה יהיו מאחור האדומים. נכון? אתה לוקח את הנסיך, שם פה בצד. איפה הנסיך? אתה ראית, הוא פה בצד, אבל הוא קפץ לפה. זה בכלל 10, אתה לא שם לב כל כך. לוקחים את ה10, שמים פה. את הנסיך נשים רחוק פה. פה, כן. זה הנסיך? כן. איפה הנסיך? זה הנסיך, לא, זה 10. הוא קפץ לפה. אני לא מבין איך זה עובד. אני אגיד לך מה הבעיה, יש לי 3 קלפים, יש לך רק 2 עיניים. נוריד קלף אחד, נשים בכיס. עכשיו תגיד, טוב, אתה לא יכול לזכות, יש לי רק 10 ו10, מה תעשה? עושים ככה, יש פה גם נסיך. איך זה יכול להיות? שמתי אותו בכיס. לא, זה 10. אבל גם אם אתה ממש בטוח, אל תשים כסף. אנשים בתל אביב עושים על זה מיליונים. זה הנסיך? בטוח, נכון? לא יכול להיות שום דבר אחר. לא, זה גם 10. הנסיך פה בכיס. איך זה יכול להיות? זאת אומרת, זה קצת יותר מדי קלפים, בואו ננסה עוד משהו קטן. גם אם לוקחים את ה10 הזה, הופכים אותו, זה גם נסיך. ואם הופכים את זה, אתה יודע מה קורה? יש לך ניחוש? גם נסיך. איך זה יכול להיות? אין לי מושג, זה כל פעם עובד, אני לא מבין איך זה עובד. איך זה עובד?